טוב, 25 לרביעי 2021, אנחנו בעוד סרטון. אתה יודע שאתם מצטרפים ומצטרפות. ככה. מה שאנחנו עושים בסרטון הזה, מדבר על התיק שלנו, שממשיך לשבור שיאים. אנחנו לא ממש מקבלים מנוחה בשיאים כרגע. ונדבר על אחד מהשמות שזרקתם לי, ונראית כמו מניה מעניינת, שירדה יחסית הרבה בזמן האחרון. מניית גילת, גילת לוויינים, אם אני לא טועה, גילת, כן. נעשה לסקירה דרך אתר אינבסטינג ופינוויז, אז קחו לכם קפה חברים, סרטון קליל רגוע של בוקר יום ראשון. ככה, לגבי התיק שלנו, היה לנו עליות רציניות יחסית אחרי ה... הודעה של ביידן על 40% מס על העשירים, שזה בערך 0.3 מארצות הברית, אז קחו את זה בחשבון שזה לא ממש משמעותי לכם. חוץ מזה, לאנשים אין איפה לשים את הכסף, אין אלטרנטיבה למניות ולנדלן. זה לא שהם יקחו את הכסף וישימו במקום אחר, כי אין מקום אחר. אוקיי, אז קחו את זה בחשבון. בסופו של יום באפט לא יכול למכור מניות, וביל גייטס לא יכול למכור מניות, כי אין לו איפה להכנות את הכסף. כן, מדובר על סכומים גדולים שאין איפה להכנות חוץ מבשוק ההון. כן, אז קחו את זה בחשבון. זה לגבי הסרטון שהיה. ונתחיל עם התיק שלנו ואחרי זה נמשיך למניית גילת. אני אשים לכם למטה טאגים של זמן שאתם יכולים לקפוץ לאיפה שבא לכם בסרטון. אז זה לגבי העניין הזה. טוב. נתחיל עם התיק שלנו. אוקיי, נתחיל עם התיק שלנו. אנחנו, היום, שימו לב, אנחנו ממשיכים לשבור שיאים מבחינת הרווח. חודש אפריל הופך להיות קצת יותר חיובי, עם 1,300 שקלים רווח, ובאחוזים אנחנו ב-0.6. נראה על פנם שאפריל הולך להיסגר ירוק. על פנה, וכנראה שהולך להיות לנו חודש שלישי ירוק, שזה לא היה לנו הרבה זמן. אני לא חושב שמתחילת התיק היה לנו חודש שלישי ברציפות ירוק. אוקיי, ולגבי ההחזקות שלנו, לגבי ההחזקות היה לנו כמעט ביום שישי וביום חמישי בתל אביב, היה לנו עליות לאורך כל השוק. כרגע אנחנו לא רואים את העליות בתל אביב, כי אוטוטו מתחיל מסחר, אז זה עכשיו על אפס. אבל אפשר לראות שהיה לנו עליות במניות הפאנג, פאנג, למי שמכיר, אפל, פייסבוק, אלפה בצי, שאלו יפה ביום שישי, אפל עלתה ב-1.8, פייסבוק ב-1.5, אלפה בצי, שימו לב לאלפה בצי כבר 120 אצלנו בתיק, רק מניה אחת, כמה עצוב, עם 124% רווח, אין לי מה למכור מניה אחת של זה, כנראה שאני אשאיר אותה לרוץ for life. כמובן שיכולה לרדת, להתממש, לעלות, כן? קחו את זה בחשבון, זה לא המלצה. ליזי שחוזרת קצת, פרארי, ונגרד, בקיצור הכל פועלה יחסית. מה יש לנו עוד בתיק? עוד בתיק... שימו לב שטופ ממשיכה לטפס גם, אנחנו כבר עם 14% רווח עליה, מניה שאני רוצה להמשיך לקנות. עוד יש לנו מניה שאפילו שמתי הוראה בוקר לקנות, ואני אתקן אתכם כנראה בסרטון הבא לגבי המספרים שהמשכתי לקנות. מניה שדיברתי עליה בסרטונים הקודמים, דורסל, זה היה הקנייה האחרונה שלנו ואני רוצה להמשיך לקנות אותה. לקראת החודש הזה וחודש הבא גם. מניית דורסל, אני חושב שיש לה מספרים טובים, כמובן, לא המלצה. קחו את זה בחשבון, זה לא ערוץ שנותן המלצות. זה לגבי התיק, בואו נראה קצת סיכום של עסקאות פתוחות וסגורות. שימו לב, אנחנו מגרדים את 43,000 רווח מתחילת התיק.
קחו בחשבון שיש גם דיבידנדים, שיש לנו רוצים אותה 2,500-2,600 שקלים, אז אנחנו מתחילים להתקרב לאזור 50,000 שקל רווח כולל, כן? דיבידנדים זה אחרי מס, ועסקאות פתוחות וסגורות זה לפני מס, אז קחו את זה בחשבון. עסקאות סגורות, אנחנו עם 16,000, עסקאות פתוחות 26, כרגע בסיעים, וקחו בחשבון שאין לי שום בעיה, גם שהתיק מפה ייתן לנו חודש, אדום, אוקיי, אז קחו את זה בחשבון, גם אם יהיה לנו פה חודש אדום, הכל בסדר, אני אגרסיבי יותר ברכישה של יחידות, כן, רכישה של מניות, אז אין לי בעיה עם זה, ההפך, הכל טוב. אוקיי, אנחנו ממשיכים, למניית גילת, כן? ממשיכים למניית גילת, התממשה לה פה, מי... שימו לב, אני לא נכנס עוד פעם למה היא עושה, אוקיי, מדובר על חברת... טוב, בואו, ככה נקפוץ לזה אולי. נקפוץ לזה. אני לא אוהב את כל האנשים שמבלפים, מה העתיד? יש לה עתיד, אתה מאמין בחברה, זה מעניין לי את התחת. כן, אני רוצה... עסק טוב במחיר טוב. כן, כל אלה שיתנו לכם שואו על מניות העתיד, חברים, אתם הולכים לאכול שם הפסדים לא קטנים. קחו את זה בחשבון. אוקיי, אתר אינטרנט יפה. כן, אתר אינטרנט יפה. Solutions 5G. אני לא הולך להיכנס לזה יותר מדי. לוויינים, קומרשל, אוקיי. משאיר את זה לכם, תעשו סקירות על העתיד ועל מניות שאתם מאמינים בהם ועל כל הבלוף הזה. אותי זה לא מעניין. אני רוצה עכשיו. עכשיו אני רוצה תוצאות, עכשיו אני רוצה דיווידנד, עכשיו אני רוצה צמיחה, לא רוצה את העתיד. הכל עכשיו. אוקיי, טוב, אז גילת, נחזור לניתוח שלנו. כמובן, זה מה שאני עושה. כל אחד שעשה מה שהוא רוצה, יש ערוצי יוטיוב נוספים שיכולים למכור לכם את השואו הזה, שיהיה לכם בהצלחה. והפך אני מפרגן. אוקיי, יאללה, בואו נתאפס, נחזור לסקירה. אוקיי, אז בסך הכל אפשר לראות שהמניה ירדה פה מאזור... מהאזור שהתחילו להתרסק כל חברות הצמיחה וחברות ההייפ, היא התרסקה פה מאזור ה-22 לאפילו $9, 22-9 דולר, אנחנו מדברים על 55% ירידה, בערך 60%, לא פשוט למי שמחזיק. בסך הכל, תמיד עדיף לקנות פה, אשר פה. או פה, כן? אז כבר אתם בהנחה של 55% על מחיר כלשהו שהיה פעם, כן? אז קחו בחשבון, אתם כבר לא הפסדתם 55%, כן? אז זה כבר אחלה, התחלה טובה. כמובן שהרבה אנשים יראו את זה, מה? המניה במגמת ירידה. אולי במגמת הנחה רצינית של 55%-60%, טוב, נמשיך, אני מבלבל את המוח. אוקיי, דיווידנד 10%. מי אוהב לקבל דיווידנד? אני. אוקיי, 10% דיווידנד. מה כבר יכול להיות רע? בואו נראה איך היא מחלקת אותו, אבל ניכנס פה לפיננסים וליחסים פיננסים, בואו נראה כמה מהרווח שלה היא מחלקת בכלל. יחס דיווידנד משולם 100%, שימו לב שהדיווידנד מאוד מאוד גבוה כרגע, והיא כמעט לוקחת את כל הרווח שלה ומחלקת אותו, אז ככה שהדיווידנד לא יכול לגדול. אז לא הייתי אף יותר מדי, יכול להיות שאפילו תחתוך אותו מתישהו. לא הייתי אף יותר מדי על הדיווידנד, למרות שהוא מפתח 10%. מה עוד אפשר לראות פה? תשואה על ההון. צורה להון 5 שנים 8, הייתי רוצה מספר יותר טוב קצת לכיוון ה-10 ופלוס.
השנה הזאת 14%, קצת יותר טוב. יחס נזילות מיידי ויחס שוטף. שימו לב, היא יכולה לקסות את החוב שלה, גם בטווח המיידי וגם בשוטף, ומבחינת החוב אני לא רואה פה בעיה, מספרים טובים. מספרים סבירים, בוא נגיד ככה, ודיווידנדים, בוא נראה איך היא מחלקת. מחלקת, שום מה נראה פה שהתחילה לחלק רק ב-2019. אוקיי, אז אין לה איזה, בוא נגיד איזה היסטוריית דיווידנדים ותיקה, או זה לא איזה דיווידנד אריסטוקרט, כן, כמו קוקה קולה שמחלקת מעל ל-100 שנים כבר, או איזה 50 שנה, משהו כזה. אוקיי, אז בוא נגיד שלא הייתי מסתמך על דיווידנד יותר מדי. כן, הוא יכול להיחתך מחר. קחו את זה בחשבון. קחו את זה בחשבון, כנראה שלא. יכול להיות שכן. סיכום פיננסי. בוא נראה קצת מספרים. סיכום פיננסי, נראה קצת צמיחה. אוקיי, חברה לא בדיוק צומחת. קחו את זה בחשבון. לא רואה פה איזה צמיחת... יש פה את צמיחת רווח דווקא יפה. 2017 6 מיליון, 2018 2000. אוקיי, אז מבחינת רווח החברה צומחת עד 2019, 2020. ירידה, דשדוש ברווח, מבחינת הכנסות, ירידה. מבחינת רווחיות, שיעור הרווח 21%, בסך הכל חברה רווחית, החזר השקעה 13%, יחס חוב להון, אמרנו מבחינת החוב מצב סביר. מה עוד אפשר לראות פה לכלי יחסים פיננסיים? אוקיי, אז מכפיל הרווח שלנו 15, לא רע, לא רע, אפשר קצת פחות אבל גם טוב. מכפיל ההון 2.3, גם לא כל כך יקר היום. מכפילי הרווח, כמובן, אני אוהב לראות, כמובן שחברות צמיחה יכולות לקבל מכפילים גבוהים יותר, כמו חברת פייסבוק שיש לה מכפיל 20 ומשהו, חברת גוגל עם 36. בוא נגיד אם חברה עם צמיחה מטורפת, כנראה שיתנו לה מכפיל גבוה יותר. קחו בחשבון שמכפילים צריכים להתאים לסקטור ולצמיחה, כן? אז חברה כמו גילת לא הייתי משלם עליה יותר ממכפיל רווח 15 או אפילו 10, כי היא לא צומחת כרגע, ומכפיל ההון הייתי רוצה לראות אותו נמוך יותר, אבל עדיין בוא נגיד סביר. בוא נלך פה לפינוויז, נראה מה אפשר ללמוד על גילת. הטיקר של גילת בנאסדק זה GILT, גילת סאטלייט. אוקיי. אנחנו מדברים על שווי שוק של 548 מיליון, מדובר עדיין חברה קטנה במושגים אמריקאים, מושגים של נאסדק. חברה קטנה יחסית. Price to Sales 3, PEG, PE חלקי גרוש, שזה מכפיל רווח חלקי צמיחה. אנחנו נרצה לראות מספרים יותר קרובים לאחד, ופה יש לנו מכפיל המחירות הוא 3, price to book הוא 2.3. בסך הכל חברה כרגע אפשר להגיד שהיא מתחילה להיות זולה, היא מתחילה להיות מעניינת. EPS, צמיחת הרווח למניה 5 שנים אחרונות 10%. אוקיי, EPS 5 שנים, זה next. אוקיי, אז יש לנו פה צמיחת הרווח למניה בחמש שנים הקודמות זה 20, ומצופה ממנה EPS next 5 years. אני לא יודע איך הם יודעים את זה, אבל זה כנראה שיעור, כנראה הם משערים את מה שיהיה. אוקיי, Return on Investment 15%, אני אוהב את המספר הזה. החזר על השקעה. אוקיי.
סך הכל אפשר להגיד שמניית גילת יכולה להיות. היא עדיין לא מציעה, היא עדיין לא מציעה, אבל היא בטוח יותר זולה ממה שהיא הייתה, ובטוח הרבה יותר מעניינת. בטוח הרבה יותר מעניינת במחיר של 9 דולר, מאשר במחיר של 22 דולר. תקנו אותי אם אני טועה, כן? אז בוא נגיד שיש לכם מרווח ביטחון הרבה יותר גדול אם אתם קונים אותה היום, מאשר לפני, רק לפני חודש, שהייתה במחיר של 13, או רק לפני חודשיים, שהייתה במחיר של 17. אז יש לכם מרווח ביטחון, יש לכם פה דיווידנד, יש לכם פה חברה שמתומחרת בצורה שמתקרבת לזולה. מבחינתי, סבבה לגמרי. אני הייתי קונה, למרות שזה לא חברת צמיחה כרגע. אבל עדיין, הרבה יותר מתאים לחברה כזאת מאשר חברה שמתומחרת עם מכפילי מחירות של 40 ו-50. כן, ששם יש לי... שם יש לי אולי סיכוי לעלות, אבל יש לי הרבה לאיפה לרדת, וזה מה שקיבלתם מפה לפה. שימו לב, כן, מ-22 ל-9, בסך הכל. לסיכום, אני רוצה להגיד לכם, ברגע שאתם מקבלים ירידת מחיר של 60%, המניה הופכת להיות מסוכנת פחות. אוקיי? מסוכנת פחות. ברגע שהשוק יורד מ... 100 ל-50 הוא הופך להיות למסוכן פחות. אנשים חושבים שזה הפוך. ברגע שהשוק יורד, הם חושבים שהשוק מסוכן יותר. ברגע שהשוק עולה, הם חושבים שהוא יותר בטוח. כן, זה הטעיה של המוח. קחו את זה בחשבון. הרבה אנשים שואלים עכשיו לגבי תל אביב, ומתחילים לראות שהשוק בתל אביב כבר עולה הרבה זמן, ומתחילים לשאול מה קורה עם המניות בתל אביב, ואני אמרתי את זה כבר לפני שנה, ולפני שנה וחצי, ולפני שנתיים, שהמניות בתל אביב זולות, כרגע הן פחות זולות, עדיין אפשר למצוא מציאות, זה מה שאנחנו עושים פה איתכם ביחד. זהו, חברים, אתם אוהבים את התוכן, תירשמו, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון, יעזור לנו לקדם את התוכן הזה קדימה, ביוטיוב. אורייט, עכשיו כבר המסחר בתל אביב נפתח, אפשר לראות פה מספרים כבר. אוקיי, אז יש לנו עוד איזה עלייה פה קטנה, בואו נראה מה קורה בתל אביב פה. אוקיי, אז רלקו עולה, היום איסטה ממשיכה, דיסקונט, שימו לב לדיסקונט, שימו לב לבנקים, דיסקונט כבר עם 24%. כן? שימו לב לבנקים, נראים ממש טוב. טופ. אוקיי. בואו נעשה עוד רענן. טוב. יאללה חברים, תודה שצפיתם. יאללה, נתראה. ביי.